פה עכשיו פתאום שאין ליהודים שום זכות, מה קרה 80 שנה מאז עד היום. הסיפור הוא כזה, בראיית האסלאם, האסלאם הגיע לעולם לא לחיות יד ביד או כתף בליד כתף עם היהדות והנצרות. האסלאם בא לעולם בשביל להחליף אותם. יותר מזה, בשביל לבנות את עצמו, לבנות ולהיבנות מחורבות היהדות והאסל... וה... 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 והנצרות. כל מה שאין פעם היה יהודי או נוצרי, הפך להיות למוסלמי. אברהם אבינו נהיה המוסלמי, הראשון. כל הכנסיות שהם כבשו, הפכו אותם למסגדים. שלמה המלך בנה מסגד בירושלים על פי הגרסה האסלאמית. זאת אומרת, זה כמובן על פי הפסוק בקוראן, אם נדין אַחִנְדָּהִי לִאִי לאסלאם, דת אצל אללה זה האסלאם. לכן כשיש יהדות, זה בעצם מאבק, יש מאבק בין דין אל חק לדין אל באטל זאת אומרת, דין דת האמת שזה האסלאם, לבין דת השקר שזה היהדות. היהדות היא דת שקר. יהודים איבדו את כל מה שהיה להם בעולם, ואללה זרק אותם לגלות, ושם צריכים להישאר כאהל דימה, זאת אומרת בני חסות, של האסלאם בכל מקום. אין שום זכות ליהודים לבוא לארץ ישראל ולפלסטין פלסטין, בשביל לקחת אותה, מכיוון שזה ארץ אסלאמית. ומאז שהם כבשו אותה במאה השביעית, לכל ארץ יש, לכל... רק כרטיס חד-כיווני, להיכנס לאסלאם, לא לצאת. ב-48 שומו שמיים, תאונה ראשונה, הוכרזה מדינה יהודית. 67, תאונה שנייה, שומו שמיים, כבשו את ירושלים. מה יהיה התאונה הבאה? הם ירצו לבנות את בית המקדש. ואז אם בית המקדש ייבנה, אה, היהדות תחזור, אללה פורביד אה, להיות דת רלוונטית, מה יהיה עם האסלאם? כי האסלאם שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות, לא יכול לראות שהיהדות היא דת חיה, בועטת, קיימת ונושמת. זה מנוגד לתפיסה הבסיסית ביותר של האסלאם, של כל הרזונדטר שלו, כל סיבת הקיום שלו, כדת שהגיעה לעולם בשביל לבנות את עצמה על חורבות היהדות. ולכן... כשיהודי מתפלל זה לא טוב, מת... כשיהודי מתפלל בירושלים זה הרבה יותר לא טוב, אבל כשיהודי מתפלל בבית המקדש אין דבר גרוע מזה, מכיוון שהדבר הבא שהוא ייקח זה יקים את בית המקדש, היהדות תחזור להיות דת רלוונטית והאסלאם יצטרך ללכת חזרה למדבר כי לא יהיה לו מה לעשות בעולם, כי היהדות ואולי גם הנצרות, כי מה לעשות, גם אותו ישו גם הוא פעל בבית המקדש על פי ההיסטוריה פתאום הם יחזרו להיות דתות רלוונטיות, האסלאם יכול לקחת את הכלים שלו וללכת חזרה למדבר. ולכן הקורצ'לוס התיאולוגי הזה, הוא זה שעומד מאחורי כל הסיפור הזה של ההתנגדות לתפילת יהודים. וככל שאנחנו מתקרבים יותר להוכיח שאנחנו הגענו למקום הזה בשביל להישאר בו, הם הופכים להיות ליותר ויותר קיצוניים, ליותר ויותר אלימים, וליות... כי הדבר הזה מרגיז אותם יותר ויותר, כי זה, שומו שמיים, מתגשם. וזה הבעיה התיאולוגית שעומדת בבסיס הבעיה, זו לא בעיה טריטוריאלית, וזו לא בעיה לאומית, וזו לא בעיה פוליטית, זו בעיה תיאולוגית. כשאוהדים להתפלל בהר הבית, זה קוצ'לוס תיאולוגי בשביל מוסלמים. ככה צריך להבין את הדבר הזה, ומכאן נובעים כל הדברים, כל האגרסיות שיוצאות בסיפור הזה, והתקשורת והכל.